כן, את באמת, את חייבת לבוא, זה הג'ם הכי מדהים שניגנתי בו, זה כזה, פשוט כל פעם עפים למקום אחר, ופשוט הרקדנים נותנים לנו את האופציה להיות הכי פשוט פתוחים וספייסים. אין כוריאוגרפיה, אז אני נותן לכל אחד באמת להיות הכי פרי, להוציא את הסגנון שלו החוצה, ועדיין יש איזה סיפור, כן? יש איזה חיבור גם המוזיקאים, פשוט הכי קשובים. וואלה. כל אחד אומר. אחי, ים כוסיות.